כן, היום 5 ביולי 2021, זאת הפגישה מספר 111 של Learn Yiddish and Yiddish Literature אונליין, ואנחנו היום חוזרים לקרוא, נשארנו באמצע, אנחנו חוזרים לקרוא את הפרודיה של דר טונקלר, מסה תיאטר, על ביאליק. לפני שנתחיל אני רוצה להודיע מה שבלה אמרה, שיאיר בן ציוני אמר שהוא לא יודע אם הוא יגיע בזמן, כי יש לו פגישה אחרת, והוא לא יודע אם הוא יספיק. אולי הוא יגיע ואולי לא. אבל אנחנו נתחיל, כי לא יכולים לחכות. אבל בכל זאת, אני אגיד לו אישית, אבל רוצה לספר מה שהתחלתי לספר לבלה. אני קיבלתי מיאיר את הספר שלו, סיפורים קצרים מהפרקטיקה שלו כווטרינר, על חיות, סיפורים על חיות ובני אדם במשרד שלו כווטרינר. הספקתי לקרוא רק סיפור אחד, אבל מאוד מצא חן בעיניי, וצחקתי ביחד עם טובה. זה כתוב בחוש הומור, ואני חושב שאקרא עוד כמה סיפורים, ואז אני אחליט כנראה לקנות אצלו כמה עותקים ולתת מתנה לילדים שלי. אנחנו חוזרים לדר טונקלר. אוקיי, אז אני רק אעשה שיתוף מסך. כן. יש רק בעיה אחת, שבשיעור האחרון שקראתם דר טונקלר, אני לא הייתי, ובדרך כלל יאיר שהוא שומר מקום, נכון? כן, נכון. לא, זה היה 86 the page. 86? Okay, so let me look. In the end, we just arrived almost to the end of page. Okay. Almost. Hallelujah. There was in the end, you see, hallelujah, נכון? Like the third row to the end. Who heard? Du hörst, אתם singt Hallelujahs? לא, קודם. זה הרבה לפני. Du siehst, ganze Tehomen? לא, קודם תנסי בית. את כל הבית? תנסי איך מתחיל בית מהאמצע האחרון, ואני אזכר מה קראנו ומה לא. אני אתחיל לקרוא את הבית הזה, ואז אתה יכול לעצור אותי איפה ש... כן. Und Gott hat mir gesagt, azoi, du mach a Herz und weiter steh. Und hab Geduld, nicht pfeif, nicht schrei. לא, קודם. בית קודם. עוד קודם? כן. Ich hab gesehen, oh Gott im Himmel, für was hast du mich nicht verblendet? Für was hast du dem Künstler Rummel nicht abgehackt die Füße und Hände? לא, קודם, זה לא 86, או בהתחלת 86, אנה, אני את זה עוד לא קראתי. זה היה, I was working on the page. מה את אומרת? אני אומרת שכבר קראתם את זה. אני קראתי זה translation. את קראת, אבל אנחנו כולנו לא. איך מתחיל עמוד 80? זה עמוד 86? כן, כן. איך מתחיל עמוד 86? זה נראה כמו אמצע בית,
und kriege Rauf mir auf den Bank und zieh sich aus, wie ich bin lang. לא, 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 זה עמוד, בואי נסתכל על 85. לא, זה 84, כי... 84, כן. זוכר, כן. אז זה 84. הבית האחרון המלא של 84, אנה, אני זוכר שקראנו, בואו נראה. אבל זה גם אני זוכרת את הבית הזה, זאת אומרת שאתם המשכתם אחריו. כן, אבל לא הרבה. אז תתחילי את הבית האחרון, אני אעצור אותך איפה שלא היית ואיפה שאנחנו קראנו. בסדר. נורמיך בגגנט הות אבנט, אוי ווי אבנט פון לנד ונרוקן, פון פלייצס, היט ונאחוריים, verstellt hat mir zu sehen und gucken, und finsters mir wie in Mitzrayim. Ich hab gebeten sich mit Herz, oi, setz sich Gewalt, ihr macht mir schwarz. Es steht vor mir a schwarze Nacht, nur mich begegnet Spott und Schand. Mein Tfile hat gehört die Wand, und mein Gebet ist ausgelacht. כל זה קראנו, נכון. כל זה גם אני זוכרת. זאת אומרת שאתם המשכתם. איך ההמשך, כן? Du weißt, ihr unglückliche weißt, ihr wollt nicht folgen, was man heißt, und wollt nur ihn zu Lehachis gehen, du weißt, der Sof wird sein nicht schön. Ich bin kein Leckisch nicht gewiss. רגע, ניטשיין, את פה. אוקיי. יכול להיות שאת שם קראנו כשלא היית, ומכיוון שזה לא הרבה, כנראה לא הספקנו הרבה, אז תנסי לקרוא שורה שורה, לחזור ולנסות לתרגם. מאיפה? כן. מאיפה יחיאל? בדיוק מה שקראת עכשיו, השורות האחרונות, תחזרי על הראשונה. כמו ihr wollt nicht folgen? כן. ihr wollt nicht folgen, was man heißt, אתם לא רוצים לציית למה שאומרים? למה שאומרים או למה שמצווים לכם. heißt כמובן שתתת הוראה מה לעשות. אוקיי. und wollt nur in zu Lehuches gehen, ואתם רק רוצים להכעיס. כן, ללכת נגד מה שאומרים, כן. Du weißt, der Sof wird sein nicht schön. אז תדעו שהסוף יהיה לא יפה. נכון. ומעכשיו את לא היית. כן, כנראה נכון. תמשיכי שורה. Ich bin kein Leckisch nicht. gewiss. אוקיי. אני לא, מה זה לקיש? אולי אנה יודעת. כן, אני חושבת ש-somebody was very פשוט, כמו אדם פשוט. לא, יותר מזה. לקיש נדמה לי שזוהי מילה הלקוחה משפה זרה. אם לבלה יש מילון. כן, אני כבר מחפשת. From פרובינציה. לקיש, לא, אולי, אבל זה יותר מזה. זה חיה, כן, אנימל. לא אינטליגנטי, בואו נראה. יש... Sliha, I said provincia just for the joke. It's not that from provincia people are not intelligent, but the special, the Warsaw people always said, oh, from provincia, it's, you know, it was meaning special something. כתוב לי פול או סימפלטון. כן, זה נכון. השאלה היא מבחינה אטימולוגית, מאיפה באה המילה לקיש. אין שם, איזה מילון את מסתכלת? אני מסתכלת במילון של מדן, חיים בוכנר, ביינפלד, ניבורסקי.
לא מדברים על המקור של המילה. לא, ארכבי אין לך? בבקשה? המילון של ארכבי. ארכבי, אני צריכה להסתכל באינטרנט. שאני מחפש? תנסי. יכול להיות שארכבי נותן את המקור האטימולוגי. אוקיי, אז ייקח לי רגע. כן. אז אנה צודקת, המובן הוא סימפלטון, אבל השאלה איך המילה לקיש הפך להיות סימפלטון. תכף אני... לפעמים ארכבי נותן הערה למטה בעמוד ונותן את המקור הלועזי. לפעמים, לא תמיד. דווקא עכשיו אני לא מוצאת את המילון. רק שנייה, יידיש, אנגליש, ורטרבוך, עוד רגע. למשל, למילה קונדס, אז יש אצל ארכבי, הוא נותן למטה הערה, ואומר שזה בא מפולנית. לקיש, בא משפה זרה. אני לא מוצאת משום מה, אין לי את... אני עכשיו, רגע אחד, אולי צאנין. לא, אין לי נגישות למילונים, יחיל, אני לא מצליחה. בסדר, אז אנחנו נסתפק במשמעות ביידיש, המושאלת. סליחה, ביידיש, בוורשבר יידיש, זה היה פרוסטק. כן, פרוסטק זה אדם סימפלטון, מה שאנחנו אומרים. זה כבר, בסדר, אז זה מספיק. רציתי למצוא גם את השורש של המילה, אבל אם לא מצאנו, אז נמשיך. רגע, אז רק שנייה אחת, עכשיו אני צריכה להחזיר. כן. להחזיר אותנו לאיפה שהיינו. כן. זיהום שר, אוקיי. אז אמרנו שלקיש זה טיפש, כאילו במילים... בדיוק. כן. רגע, אני מחפשת אותנו, אוקיי. Ich bin gebencht von Gott mit Fies. אני בורחתי על ידי אלוהים עם רגליים. כן. זאת אומרת, אני יכול להחזיר. לא להחזיר, אלא נדמה לי שבהמשך גם הוא נעמד על הכיסא כדי לראות יותר. Wenn ihr wird sitzen, will ich stehen. כשאתם תשבו, אני אעמוד. ואז אני אראה. כן. Wenn ihr wird stehen, bin ich noch höher. אם אתם עומדים, אז אני עוד יותר גבוה. כן. Und sind ihr hoch, bin ich noch frecher. ואם אתם גבוהים, אז אני עוד... מה זה פרחר? מה זה פרחה, השיר הזה בעברית? פרחה? פרש? פרש, או לא מוסרי. אחת שעושה מה בראש שלה. מה את אומרת? אחת שעושה מה בראש שלה. בדיוק, שלא מתחשב בנורמות חברתיות. רגע, אני מחפשת את זה. פרח זה אדם שמתנהג לא לפי הכללים. אוקיי, בסדר. בקיצור, יש לי איך להתמודד עם הגסות רוח שלכם, זה מה שהוא אומר. בדיוק.
כן, אוקיי. אני כבר אמצא משהו להתגבר על זה שאתם חוסמים לי ולא נותנים לי לראות. אולי הוא יסביר את זה עוד מעט. Und krieg a Räuf mir Offenbank. הנה, עכשיו הוא מסביר איך הוא יכול להיות עוד יותר חברמן, כן? מה הוא עושה? וקריך ארויף מיר, רגע, הוא מדבר מיר זה אנחנו, כאילו... לא, מיר זה אנחנו במקום אחר. פה מיר זה בעצמי. זה כמו שאני אומר, איך לוז מיר גיין, אני נותן לעצמי ללכת. הבנתי. יחמח מיר הסנדוויץ', אני עושה לי סנדוויץ'. לעצמי כאילו, כן. לעצמי, בדיוק. כן. אז איך קריך הרויף מאופנבנק, אני מטפס לי על הספסל. על המושב. על הספסל. und zieh sich aus, wie ich bin lang. ואני מתמתח כמו שאני ארוך. zieh sich aus זה מתמתח? כן, zieh sich aus כמו שאני ארוך. זאת הוא בעצם אומר שהוא שוכב לו ככה שהוא יוכל מעל לאלה שלא נותנים לו לראות, הוא שוכב עוד יותר גבוה. אוקיי. mit Hand und Fies, mit Hack und Pack, עם ידיים ורגליים, Hack und Pack, שכחתי מה זה, ידעתי ושכחתי. עם כל החבילות שלי ועם כל הידיים, עם כל מה שיש לי, כן, אני מתמתח, נשען עליהם ונעשה יותר גבוה. אולי לזה הוא מתכוון. הקומפק זה כל הפה שלך. מה את אומרת, אנה? אידיום זה אידיום פק? הקומפק, כן. הקומפק זה כל החבילות שיש לי, שאני הולך ממקום למקום, יש לי מזוודה ויש לי רוגזה, כן? כל מה ש... אז הוא מתכוון שהוא מגביה את עצמו מעליהם כדי לראות יותר. כן. אוקיי. Ich muss doch hören das Gesang. אני חייב הרי לשמוע את השירים, את השירה. נכון, והקיר הזה של אנשים שעומדים על הכיסאות לפניו, גם חוסם לו לא רק את הראייה, אלא גם את הצלילים. כן? אז הוא רוצה להיות מעליהם כדי גם לשמוע, לא רק לראות. Und muss doch sehen dem Spektak. כן. ואני מוכרח לראות את המחזה. עכשיו, מדוע דר טונקלר שם בפי הדמות את המילה ספקטק ולא ספקטקל? הרי המילה היא ספקטקל, כן? למה הוא קיצר את המילה? שהתחרז עם הקונפק. זה גם נכון, אבל הוא מרוויח עוד אפקט קומי נוסף. אתם מנחשים מהו האפקט הקומי חוץ מהחריזה? הקומפק וספקטק. דר טונקלר, מכיוון שהוא הומוריסט גאון, הוא גם מרוויח חרוז, אבל הוא גם מרוויח את העובדה שהמילה ספקטקל, איך אומרים באנגלית ספקטקל? זה משקפיים, לא? או משקפת? לא. בספרדית אומרים ספקטקולו. ספקטקל. תנסי באנגלית, בלה, לחפש את המילה ספקטקל כמופע. יש לך מילון אנגלית? כן, רק רגע. אנה, את יכולה גם אם יש לך מילון להסתכל ספקטקל. שהרי המילה ספקטקל כמופע בתיאטרון באה ליידיש מתוך לועזית. זוהי מילה די בינלאומית.
הספקטקל זה חשוב בתיאטרון. נכון, גם בפולנית. for theater. נכון. אבל למה הוא מוריד את הלמד? זה נכון שהוא מוריד את הלמד גם בגלל החרוז הקומפקט וספקטקל, אבל יש עוד סיבה. האם ז'רגון? מה זה ז'רגון? ז'רגון זה סלנג. זה מה? סלנג. סלנג. פשוט בדרך. את בכיוון, כן, זה נכון, אבל למה זה ז'רגון? למה זה סלנג? כשאת אומרת סלנג, את מתכוונת שאנשים פשוטים מדברים ככה כן, נכון. יום יום, אבל הם מדברים ככה כי הם לא יודעים דקדוק. הם עושים טעות כשהם אומרים ספקטקל במקום ספקטקל. אבל למה הם עושים טעות? בלה מצאת באנגלית ספקטקל. כן, אבל זה לא נותן לי שום אינפורמציה נוספת. כתוב מחזה, מראה ראווה. נו זהו, יופי. אז זה בספקטקל, כן? כן. אז אני שואל לך שזה בא גם באנגלית, גם בשפות אחרות. הראיתי לכם גם בספרדית, ספקטקולו וכולי. אז השאלה היא, למה דר טונקלר מוריד את הלמד, ואז אני אענה על השאלה הזאת. דר טונקלר עשה את זה כמה פעמים בכתבים שלו, כן? בכתבים שלו הוא נותן לאנשים פשוטים לדבר, להגיד מילים לועזיות שבאות ליידיש מבחוץ, כן? ומכיוון שהם באים מבחוץ, הוא טועה, האיש הפשוט, ואומר את המילה הלועזית על פי הדקדוק ביידיש. כן? כן. ביידיש זה מצלצל לו ספקטקל כדימינוטיב. יאיר הצטרף אלינו, יחיאל. יופי, יאיר. שמח אתה. אז המילה ספקטקל, בשביל הדובר הפשוט שבא לתיאטרון יידיש, הוא מבין שהמילה, הרי הוא לא יודע לועזית, שהמילה התקנית זה לא דימינוטיב. ביידיש איך עושים דימינוטיב? היום, היינדל, המויד, המיידל, מוסיפים למד. אז הדובר בתיאטרון, בהיגיון של אדם פשוט, חושב שהמילה ספקטקל, צריך להגיד אותה, זה לא מופע קטן, אז צריך להגיד ספקטקל. כן? דר טונקלר עשה אותו דבר בהומורסקה בלתי רגילה יידישיסטית. ושם איזה יהודי פשוט שנולד באמצע המאה ה-19, נתפעל מהילדים שלו שנתפסו לזרם מודרני של פולקלור, כן? והם מחפשים כל מיני דברים פולקלוריים של העבר היהודי, על פי מחקרים באקדמיה. ואז הוא אומר על הילדים שלו שהם לומדים פונדר, הוא לא אומר פונדר אקדמי, הוא אומר אני יודע, הם
רצים צו אקדמיה. הוא חושב שאקדמיה, שהמילה היא אקדמיה, והאה זה יידוע בלתי מוגדר, בלתי מיודע. אקדמיה. אותו דבר ספקטקל במקום ספקטקל. כי הוא חושב שזה דמיותי. אני מקווה שהסברתי. כן, כן, בסדר גמור. I have the question, Professor. I have the question. Okay. Okay. I know the reality how was in Warsaw. So, who was the client? Who was the not the client, but who was in this spectacle? Who came? If the province was almost was the Hasidim, was the Datim, Haredim. Nobody was watching the spectacle in Warsaw. Who was the client of the spectacle? השאלה שלך, אני עכשיו עונה עליה. את שואלת, מי היה קהל התיאטרון בוורשה? עוד מעט אני עונה, אבל לפני זה אני רוצה לתקן דבר שלא אמרתי ברור. לפני פעמיים, כשנפגשנו לפני שתי פגישות, הרי אני שומע, אחרי שאנחנו מקליטים את הפגישות, כאשר מעלים את זה ליוטיוב, ומעלים את זה תוך כמה ימים, אני יושב ואני שומע את הפגישה, כדי לבדוק אם לא טעיתי, כדי לבדוק אם אפשר לשפר מה שאמרתי, ובאמת, לפני שתי פגישות, אני שומע פגישה מספר 109, ושמתי לב שאתם יכולתם להבין שלא הייתי מספיק ברור. מצד אחד אני אמרתי לכם שדר טונקלר מתאר את התיאטרון הלא טוב ביידיש בניו יורק, כי הוא היה בניו יורק, הוא חי שם מ-1906 עד 1909. אבל גם אמרתי לכם שהמסה תיאטר הוא פרסם לראשונה ב-1911. בלה כנראה מצא את זה. את מצאת. עכשיו זאת אומרת שהוא הדפיס את זה וכתב על התיאטרון הלא טוב ביידיש, כשהוא כבר חי 2.5 בוורשה. עכשיו, גם אמרתי לכם שמי היה בניו יורק בראשית המאה ה-20, אלה היו יהודים, פולנים, מהגרים, שבאו מוורשה, מפולין. זאת אומרת, שמסה תיאטר, הפרודיה הזאת, מתארת קהל יהודי, פרובינציאלי, גם שהיה בוורשה, שבא מהפרובינציה, כי אז בוורשה התחילו לבוא לגור אנשים מכל מיני עיירות, וגם מהגרים בניו יורק, שהם היו בניו יורק, כן? פרובינציאליים בראשית המאה, זה אותו קהל. אז כשאנה שואלת, מי היה הציבור? מי היו אלה שבאו לתיאטרון הלא טוב ביידיש? זה אותו קהל בניו יורק ובוורשה, וזהו קהל פרובינציאלי, כמו שאנה אומרת, או מפני שהוא הגיע לוורשה לא מזמן לגור, או מפני שאלה אימיגרנטים שהגיעו לניו יורק, כן? גם כן באותה תקופה, אלה שבאו לוורשה ואלה שהגיעו לניו יורק הם אותם סוגים של אנשים מהעיירות שבאו לתיאטרון. ועוד דבר, מתוך עבודת הגמר שאני כתבתי על ספרות יידיש
ארגנטינה. גם שם מתואר התיאטרון ביידיש. ומי הוא הקהל? אלה סוחרי נשים, אלה אנשים גסים, כן, שבאים לתיאטרון יידיש. גם לתיאטרון בוורשה, בעולם התחתון, גם בוורשה היו סוחרי נשים, גם בוורשה היה שכבה של עולם תחתון. באותם שנים הסחר בנשים והחלק של יהודים בעולם התחתון היה קיים בעיירות יהודיות עוד מאמצע המאה ה-19. זאת אומרת, זה לא היה קהל של אינטלקטואלים, במיוחד כשהתיאטרון היה לא טוב, והיה תיאטרון לא טוב בוורשה או בניו יורק. זה קמינסקה תיאטרון. קמינסקה זה עדיין טוב. כן, נכון. מה שנראה, קמינסקה זה טוב. מה שנראה עוד מעט, כאשר דרטונקלר מתאר הצגה באותו תיאטרון שהוא מתאר, אתם תראו שזה ממש סוג ד', לא אפילו סוג ב'. מודקה גאנש של שולם אש. תראה, מודקה גאנש של שולם אש, זה לא דבר, זה לא פרוזה רעה. לא, פרוזה טובה, אבל הוא מתאר את העולם התחתון. העולם התחתון. כן, אבל תראה, צריך להבדיל בין הנושא בספרות לבין מה עשו מזה בתיאטרון. מודקה גאנש של אש זה רומן חשוב, בעל רקע היסטורי על אותה תופעה של עולם תחתון שהיה קיים בהיסטוריה של היהודים, כן? בפולין ובחוץ לארץ, בהגירה לאמריקות וכו'. לא, זה לא מודקה גאנש, זה עוד מעט נגיע לתיאורים של דרטונקלר, שאותו תיאטרון שהוא בא, תראו שזה משהו לגמרי אחר שאתם בחיים לא תראו גם, כי סוג כזה של תיאטרון לא עושים בכלל. אבל מכיוון שיאיר בא עכשיו, אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולעשות הפסקה קטנה בקריאת הטקסט של הפרודיה, ולהגיד מה שהתחלתי להגיד לבלה ולאנה. יאיר, אני קיבלתי את הספר שלך במתנה. תודה רבה. בשנה ראשונה, ומיד ביקשתי מטובה שתקרא לי סיפור, כדי לעמוד על טיבו של הספר. אתה יודע, כשאתה אוכל תפוז, מספיק שאתה טועם בקבוקון אחד מתוך התפוז, כדי להסיק מסקנה על טיבו. אמנם היה לי זמן לקרוא רק סיפור אחד, אני לא זוכר השם, הספר נקרא משיכה ראשונה, אבל זה הסיפור שטובה קראה לי, על בעל ואישה שהגיעו עם כלב שמוחזק על ידי הבעל על חבל עבה, כי הכלב כל הזמן מתפרץ, כן? איך נקרא הסיפור? אם אתה זוכר? יאיר? אני לא זוכר את השם. לא חשוב, אבל אותו סיפור, שבעל ואישה נכנסים למרפאה שלך, וקשור כלב על חבל עבה, אתה חושב, אתה חוזר כמה פעמים שהחבל היה עבה, והכלב הוא נורא תוקפני, ופורץ ויכוח בין הבעל לבין אישה.
כן, האישה, אם אני זוכר, רוצה להתפטר מהכלב הזה, כדי שהוא תוקפני, והבעל אומר, לא, אני שמעתי, מישהו אמר שיש מקום איפה שאפשר להביא את הכלב שלי, כן, שהוא יפגוש כלבות, ואז הוא ירגע, ואז אני לא זוכר אם הווטרינר אומר, כן, מה, אתה מתכוון לבית זונות לכלבים? כן? והעניין הוא שכל השיחה והוויכוח בין בעל ואישה על הכלב, והדחפים המיניים של הכלב, כן, זה המרכז של הסיפור. וטובה ואני התפוצצנו מצחוק. למה? מכיוון שבדיוק בשבועות האחרונים אני קורא את הביוגרפיה על דוקטור פרויד, ביוגרפיה פנטסטית מאוד ממוסמכת שפורסמה לאחרונה. נדמה לי שהמחבר זה פאול פריס. אני קורא את זה בתרגום לעברית, אז אני עוד לא הסתכלתי, אני צריך לחפש באנגלית איך כותבים את השם של המחבר. ואותו פאול פריס, הוא קרא לדעתי כל מה שאפשר, וכל מה שנכתב על פרויד, ועל התקופה של פרויד, ויש לו דברים פנטסטיים, שאני וגם אתם, כשאתם שומעים על פרויד, מה אתם שומעים? שומעים כמה הכללות, אבל בספר הזה, בביוגרפיה הזאת, כן, המחבר של הביוגרפיה, כן, מצד אחד מציג בהוגנות גדולה את התיאוריות של פרויד על המיניות האנושית כבסיס לכל מיני נאורוזות והרבה בעיות של בני אדם, אבל הוא גם מתאר בהרחבה את וינה במחצית השנייה של המאה ה-19 ובמאה ה-20 במחצית הראשונה, והוא מתאר את כל אלה שהיו תלמידים של פרויד אחד אחד, ואחר כך חלק מהם פרשו. הוא מדבר בפרטי פרטים על אדלר, שכולנו שמענו אולי על אדלר, שהוא הקים אסכולה אחרת, כן, מפרויד, והוא מדבר על יונג בהרחבה, אבל ההתכתבויות עם פרויד, והאסכולה שהוא הקים, אבל פי שבהתחלה היה תלמידו, ופרויד ראה בו יורשו, אבל באיזשהו שלב, נגיד ב-1908, הוא פרש, ומהו ההבדל בתיאוריות של אדלר ושל פרויד, ואני ממש לומד, כי למי יש זמן להתעסק בפסיכואנליזה, כן, בימינו, אבל מי שלא עוסק בזה, יכול בביוגרפיה הזאת ללמוד, כאדם שאיננו מקצוען, ללמוד על הבסיס של כל הדברים האלה. ואז כשאני קורא את יאיר, את הסיפור שלו על אותו זוג שבא עם הדחפים החייתיים של הכלב, שהם לא יודעים האם להחזיר אותו לחנות, או האם להפגיש אותו עם כלבה כדי שירגע לפי האבא, זה מה שיפתור את הבעיה. ואני קורא את פרויד ואת כל אלה שחלקו עליו, ונורא צחקנו מהסיפור הזה. אני אמרתי לטובה זוגתי, שבקרוב מאוד אני רוצה שתקרא לי עוד כמה סיפורים, ואז אני בטוח, יאיר, שאני קונה אצלך, ממש קונה, 4 עותקים, 2 בשביל 2 ילדיי, ועוד 2 אפרנזון משבדרף, כמו שאומרים ביידיש, שאם נרצה לתת מתנה, ספר יוצא מהגדר הרגיל במתנות, אז שיהיה.
אז מה שאני כבר מבקש לפני שממשיכים עם דר טונקלר, אני מבקש ממך, יאיר, תשלח לי באימייל כתובת למשלוח למשלוח דואר רגיל, כדי שאוכל להעביר אליך מה שצריך בשביל הספרים, ולך יש הכתובת שלי, ובקרוב אני אגיד לך לגבי כמה תפסים אני רוצה. אוקיי, תודה. זהו. To be back, Professor, to the spectacle. My last question, if was usually that Haredim was visit the spectacle in Teatron? Not. השאלה שלך, אם אני מתרגמת אותה לעברית, את שואלת, ותגידי לי אם אני מבין את השאלה, את שואלת, האם בקהל הזה, שדר טונקלר עומד לתאר, של תיאטרון לא טוב ביידיש, האם בקהל הזה באו חסידים ואנשים דתיים? כן? כן. האמת היא שכדי, התשובה שלי היא לא, אבל כדי לתת תשובה אמיתית, צריך לבדוק האם יש מחקרים מספיקים על הקהל הדתי שבא לתיאטרון יידיש. My assumption is, ההנחה שלי היא, שלתיאטרון הקלוקל הזה הלא טוב, כנראה שהרבה דתיים לא באו. קהל דתי אולי בא, אבל לתיאטרון יידיש ברמה יותר גבוהה. אבל הקהל שדר טונקלר מתאר בפרודיה, זהו באמת קהל עממי ולא מחונך. טוב. טוב, תודה. בלה עוד כמה שורות ואז נעביר לאחרים לקרוא. אוקיי. רק תגידי ליאיר. אנחנו מתחילים עוד בית בעצם. באיזה עמוד? עמוד 86, הבית שמתחיל בשורה שישית. מלמעלה. מלמעלה, כן. יאיר, אנחנו פשוט לא היינו לגמרי בטוחים, אני לא הייתי בשיעור האחרון, ולא היינו לגמרי בטוחים איפה הפסקנו לקרוא, אז עשינו איזושהי חזרה. ליאיר יש הטקסט, עמוד 86, שורה 6 מלמעלה. כן. Ich hab gesehen, oh Gott im Himmel, für was hast du mich nicht verblendet? את פה. רגע, בלה. עכשיו, דר טונקלר מתחיל להכניס אותנו לספקטק. מה רואים על הבמה? כן, שורה הזאת שקראת. Ich hab gesehen, oh Gott im Himmel, אני ראיתי, אלוהים שבשמיים. Für was hast du mich nicht verblendet? למה לא עיוורת אותי? לא סינוורת אותי. סינוורת. סינוורת אותי. עכשיו בלה ויאיר ואנה, מה אתם מבינים מהתרגום, מהשורה הזאת? אני הבנתי שזה היה משהו, the people were saying, וואו, זה כמו חימל. כשאת אומרת אנה, the people, איזה people? אני ראיתי who was he saw and the God in the heaven. So if he saw, it's meaning that also the other people saw the same what he saw. Maybe I'm wrong. אוקיי, עוד מעט אני אתייחס למה שאת אומרת. יאיר, איך אתה מבין את השורה הזאת? הוא אומר, אני ראיתי שומו שמיים, זה משהו נורא והיום אני ראיתי,
למה לא... רגע, יאיר, אתה צודק, גוטין הימל אנה זה לא התפעלות, אלא אוי ואבוי. כן, יאיר. כאילו שם שמיים, פרוס אסטומיר נישט פרבלנט, למה צריך הייתי לראות את זה? למה לא סנברת אותי או עשית אותי עיוור שאני לא אראה את הדבר הנורא? אוקיי, אז אני נתתי, כן, זה נכון, אנה, את מסכימה? בלה, את מסכימה? כן. אוקיי, אז מעכשיו, זאת אומרת, הוא מתחיל, דר טונקלר, להכניס אותנו למה שרואים על הבמה. אז עכשיו בלה נקרא בית שלם, כמו שעושים תמיד, ורק אחר כך נחזור, שורה שורה. בלה, אני לא הבנתי בלנד. בלנד? To blindfold. לסנוור באנגלית. When you have very bright light and you can't stand it, like you look at the sun and it's too much light. Okay. זאת אומרת, it's make it's in your eyes, the camera make you black? Yes. Okay. מה שדר טונקלר אומר, אנה, זה, בלי להגיד את זה, ראיתי על הבמה דבר כל כך נורא, שאלוהים, אולי תעשה אותי עיוור, שלא אראה יותר מה שאני רואה על הבמה. ועכשיו הוא יתאר מה הוא רואה על הבמה. בלה, תקראי את הבית כולו. אוקיי, אז כולל שתי השורות שקראתי, או ש... Ich hab gesehen, oh Gott im Himmel, für was hast du mich nicht verblendet? Für was hast du dem Künstlerrummel nicht abgehackt die Füße und Hände? Für was hat der Entrepreneur und der Akteur und der Verfasser nicht getrunken rohe Wasser? In dem Cholierdicken Jahr. Für was ist die ganze Biene nicht gewesen in Messine, nicht gastroliert zumal in Chine, wenn die Tschume gewesen ist dort. עד פה. אוקיי. תראו, הבית הזה הוא פנטסטי. זה לא רק נסביר את המילים, אלא צריך גם להבין מה עומד מאחורי זה. בבקשה, שורה השלישית. טוב, für was hast du dem Künstlerrummel? כן. למה את הרומל במובן של ערימה, של... נכון. כאשר קראנו מנדל המויכר ספורים, הרומל זה היה אוסף של ספרים שהוא היה מוכר. קינסטלרומל, ערימת השחקנים, האומנים של הבמה. זה ארטיסט? נכון, ארטיסט. למה לארטיסטים, הוא מדבר עם אלוהים. אלוהים, למה לארטיסטים האלה על הבמה, שורה הבאה? nicht abgehackt die Füße und Hände. למה לא חתכת להם את הרגליים והידיים? למה הוא אומר את זה? מתי ביידיש אומרים בדרפים אופהקן פיס ונהנד? כשמשהו מאוד לא מוצלח. לא כשמשהו לא מוצלח, אלא כשהאדם ברגליים ובידיים לא מסוגל לעשות שום דבר מועיל, ואז כשרוצים להגיד שהוא כל כך גרוע, שיותר טוב להוריד לו את הרגליים ואת הידיים. אני זוכרת את הביטוי הזה מהבית. מדף עם אופהקן די הנדן פיס. בדיוק. זה ביטוי אידיומטי, אחד, או שאומרים הרות צווי לינקהנד, יש לו שתי ידיים שמאליות, זה, האיש הזה לא שווה מה שהוא עושה, הוא לא מסוגל לעשות שום דבר. וכאן דר טונקלר אומר, אלוהים, למה לא קיצצת לשחקנים האלה על הבמה? כן? הוא עוד לא מתאר אותם, אבל הוא כבר מגיב אמוציונלית על מה שהעיניים שלו רואות. שורה הבאה. Für was hat der Entrepreneur, למה
יזם, כאילו... יזם, כן. זה שארגן את הצגת התיאטרון ומשלם לשחקנים ולתיאטרון, כן? זה כאילו המפיק. המפיק, בדיוק. למה המפיק, כן? Für der Entrepreneur und der Akteur und der Verfasser והשחקן, ומה זה פרפסר? מחבר. מחבר. כן, אוטור. המחבר של הצגת התיאטרון הזאת. אוקיי. עוד מעט אנחנו נראה שהוא מתאר הצגה מסוימת שכולנו יודעים בתולדות התיאטרון שזה היה קטסטרופה, וזה נקרא דוספינטלאית, הנקודה היהודית. הלאה. או נישט גטרונקן רויה וסר. זהו. אז מדוע הוא לא שתה, מה זה רויה וסר ולמה רויה וסר? רויה וסר זה מים לא רתוחים, אז הוא שואל ככה, פונה לאלוהים, דתונקלר ואומר, למה אלוהים, כן, לא נתת, כן, לכל אלה שעשו את ההצגה הזאת, לשתות מים, רוי זה נע, מה שאומרים בעברית. כן, כן, אני לא הבנתי. רוי כאן במובן של לא רתוח, שלא הרתיחו אותו, למה? כי מתי הם שתו את זה? שורה הבאה. דם חוליירה דיקניור. כן, בשנת החולרה. מחלת החולרה. מתי הייתה שנת החולרה? רגע, אז בשנת החולרה, אם אתה שותה מים לא רתוחים. סליחה, אבל זה חולרה, אנחנו מדברים גם באנשים חולרה, גם אנחנו. מתי הייתה שנת החולרה? אנחנו יודעים היסטורית, ב-1992 בוורשה. 1992. זה היה פנדמיה, זה כמו פנדמיה, זה היה פרובלם with the fresh water. 1992, כן? אתם תוכלו, אם תרצו, לחפש בגוגל ותמצאו מה קרה אז. It was the dirty city, Bella. Canalization was in the street. The houses in the Warsaw, they have canalization and the light, the street light and the canalization. And the people was taking from the toilet. They was putting out, you know, throw out this from the toilet in the street. And you have the narrow in the street, in the left, in the right, special narrow. And there was going, you know, and some street in Warsaw, not only the Jewish, but also it's depending where, there was smell like the horrible. So there was the problem with the cholera and the other diarrhea and so on. טוב, אז מה שתשימו לב, שמה שדרטונקלר עושה פה, אחר כך הוא יתאר לנו את המחזה, אבל קודם כל הוא מגיב אמוציונלית, כן? והוא מקלל את אלה שעשו את ההצגה, והוא ממשיך. שורה הבאה. פרבוס is ot die ganze Bühne, למה כל הבמה, כל הבמה והאנשים שמציגים עליה. או nicht gewesen in Messine. מה זה מסינה? אז מסינה, לא יודע. אני נתתי לכם צילום מתוך הספר שלי, כן? טקסטים מספרות של ביצוע תיאטרלי, זה משם צילמתי את זה? אני לא יודעת, לא זוכרת. לא רואים, למעלה מעל הטקסט לא כתוב. אין הערות לרגלי אני אגיד, תראו, מסינה, בספר שלי יש לי גלוסר בסוף, אבל אני לא צילמתי. מישהו יכול לראות בגוגל מסינה,
בגוגל? בגוגל, כן, באינטרנט. מסינה זה מקום. יש מסינה עיר זה מסינה בסיציליה? בסיציליה? מסינה? כן, יאיר, מה אתה אומר? מסינה זה עיר בסיציליה, בדרום איטליה. כן, כן. והרי הוא צריך פה חרוז, כן, בינה מסינה, אבל תמשיכי, בלה. למה הבמה לא הייתה במסינה? כן, למה ההצגה לא הייתה במסינה? הלאה. Nicht gastroliert zumal in China. תרגום. גסטרולירט. גסטרולירן זה כאשר שחקן הופך, או קבוצת תיאטרון, הופכת לקבוצת אורח בארץ זרה. גסט. הגסט, כן. אז למה אותה הצגה לא התארחה בסין. ובחינה, ובצ'ינה, בסין. בסין, כן. כן. Why they didn't go to be guests in China? כן. But why the Messina? Is the symbol of something for the Jewish? No, something very far away. Okay. Very non-Jewish. Very far. Very non-Jewish. Okay. But very non-Jewish, and Messina was in Sicily, was from the mafia who was in New York. או maybe, אבל מה שהוא רוצה להגיד, שזוהי הצגה בשביל גויים, בשביל לא יהודים, מה זה עושה בתיאטרון ביידיש? הלאה. רק שנייה. wenn die Tschume gewesen ist dort. מה זה תשומה? אומר, למה הם לא הלכו למסינה ולחינה, כן, לסין, ודי תשומה ist gewesen dort. תשומה זה פנדמיה, זה מגפה, תשומה, בפולנית. זה ג'ומה, זה חיה ג'ומה, גם זה חיה the time also Albert Camus was wrote the book ג'ומה. מה זה ג'ומה? ג'ומה זה חיה ממש... בצרפתית זה נקרא לפסט. כן, לפסט. לפסט, איטליאן. אז מה שדרטונגלר אומר, למה הם לא שתו מים לא רתוחים, כן, כשהייתה חולרה, ולמה לא הלכו להציג, כן, במסינה כשהייתה שם מגפה. כן, זה חיה, before the war, yes, זה חיה באירופה, ג'ומה, פסט, נכון. אבל זו צורה שדרטונגלר מקלל את ההצגה הזאת. קראת עד פה? כן, זהו, זה סוף הבית. אוקיי, אז יאיר, תמשיך. Und Gott hat mir gesagt, das ist Mobialik, du mach ein Herz und weiter steh und hab Geduld, nicht pfeif, nicht schrei, und wer anstummt, verlier kein Wort und schweig und sei ein stummer Edut. השטומר איידס. איידת, אבל זה כתוב עין ד' ו' ת'. השטומר איידס, כן? כן. וזה dem Tempel Konstsarai. Wo deine Brüder, Schwester, Seides und Männer, Weiber sind und Tates verweilen sich mit wilde Staates. Schmattes. Mit Mist und Chaserei. Du siehst das Schimmel, ganze Tomen, du hörst Aterk, singt Hallelujahs und mit Akafot gehen Goyes und machen... לא הקפות, אלא הקופס. הקופת, כן? יאיר, קראת יותר מדי טקסט, לא יהיה לנו כוח לתרגם את הכל עד סוף השעה. אז שורה ראשונה של מה שקראת. Und Gott hat mir gesagt, ואלוהים אמר לי ככה. וכמו שאמרת, זה פה, זוהי פרודיה על ביאליק, אז הוא משתמש במילים של ביאליק. כן. Du mach ein Herz
und weiter stehen. אני לא יודע מה זה דו מההרץ. מי יודע את הביטוי האידיומטי מח נהר? דומה מח hearts, you make me something good, sweet, you make my heart, כן? בכיוון, אבל מה זה הביטוי האידיומטי מח נהרץ? אני לא מכיר. אולי תתחזק, תהיה חזק? בדיוק. הרי אנחנו ראינו שדר טונקלר, ברגע שהוא התחיל להסתכל על הבמה, הוא פונה לאלוהים, הוא אומר, אוי גוטין הימל, הוא פונה לאלוהים ומתחיל לקלל את הבמה. אז אלוהים עונה לו, כן, הוא אומר לו, מח ההרץ, תתחזק, תעשה לך לב חזק כדי להיכנס לפרטים של מה שאתה רואה. מח ההרץ ושתי, כן? זאת אומרת, אל תתעלף, כן? תתחזק, תעמוד ותסתכל. ותחזיק מעמד, כאילו, כן. תחזיק מעמד, שורה הבאה. ונהוג גדול, נישט פייף, נישט רעי. ושתהיה לך סבלנות, לא לצפצף ולא לשרוק. נישט, איך כתוב נישט? נישט פייף. פייף. נישט שרעי. כן, למה לא, אל תצפצף? פייף, נישט. אל תצעק. אל תצעק. למה, רגע, השאלה שלי היא, לכולכם, למה אלוהים אומר לדר טונקלר, תתחזק בתוכך, אל תתמוטט, תסתכל על הבמה, ואל תשרוק ואל תצעק. למה הוא צריך להגיד דבר כזה? כאילו לא לכבד אותם בכל זאת, לא אם אתה מצפצף וזה, זה כאילו צריך חוסר נימוס, כי ההצגה היא היום ונורא, אבל תתאפק, תחזיק מעמד, אל תעשה מה שאתה מרגיש, כי אם אתה היית רואה הצגה כזאת גרועה, היית... בסדר, השאלה היא כזאת, למה הוא פונה לדר טונקלר? מה, דר טונקלר לא מנומס, הוא לא מתורבת? למה הוא צריך להגיד לא? אל תשרוק ואל תצעק. זה לא מסתדר שהוא עומד לדר טונקלר לא לצעוק. אל תהיה כמו כולם. בדיוק. זאת אומרת, אל תהיה כמו כולם. הרי דר טונקלר מנסה לתאר לנו את ההוואי, את הריאליטי בתוך תיאטרון יידיש קלוקל עם הקהל. אז אלוהים אומר, אתה באת לתיאטרון כזה? אז אל תהיה כמו שבלה אומרת, אל תהיה כמו כולם. מה עושים כולם? הם מצפצפים וצועקים. והם צועקים. מה אתה אומר? זה אני באתי. אל תהיה, תתאפק. או בזול זה תתאפק. נכון. נשפייף נשרעי. ונבר אנשטומט. פרליר קיין וורט. שתהיה כאילו מושתק. ורן שטומט ותהיה אילם, תתמתם, פרליר קיין וורט, אתה כאילו מאבד את היכולת לדבר. פרליר קיין וורט, תאבד. You have to lose, לאבד את מילתו, אבל כאן יש קצת יותר מאשר סתם תשתוק, פרליר דיין וורט, בפרודיה של ביאליק, הרי ביאליק בפואמה שלו, יש לו מה להגיד לעם. אז אלוהים אומר לדר טונקלר, כאילו, הרי הוא נשלח דר טונקלר על ידי אלוהים, הוא אומר, אל תגיד להם שום דבר, את המילה שלך, דוסלצטה וורט של ביאליק, אל תגיד, כן? אל תלמד אותם מוסר. שורה הבאה. ושווייג ונזי השטומר עדות, ותשתוק ותהיה כאילו עדות שקטה, עדות אילמת. לא עדות, ביידיש עדות פה זה בעצם, עדות, תהיה עד אילמת. עדות, במילה עד. עדות זה גם עדות וגם איש שהוא עד ביידיש.
אולי ישתום האדס תהיה עד אילם. וזה אלוהים אומר לו, זה טריק ספרותי, כדי שאלוהים תוכל לתאר לו, אם דר טונקלר לא יכול לתאר מה קורה על הבמה, אלוהים מתאר לדר טונקלר, ואומר לו, על זה אל תגיד כלום. ואז בינתיים דר טונקלר, זה טריק רטורי, מתאר מה שקורה על הבמה. שורה הבאה. וזה dem Tempel Kunstsarai. זה אני לא יודע. וזה דה טמפל, זה תסתכל על בית כנסת? וזה דם טמפל, המילה טמפל ביידיש זה אצל האמריקאים, זה גם בית כנסת, אבל טמפל זה ארמון. כן, חרמון, זה כמו בוורשאו זה חיה. נכון. סינגוג טמפל. זה טמפל קונסטסראי, אומר, ותביט על ארמון האומנות, טמפל קונסט, הוא צוחק, אלוהים צוחק על ארמון האומנות שדר טונקלר יושב ומסתכל בו, השרי, שוב, בגלוסר אני כנראה רשמתי, הוא צריך את זה גם לחרוז, כן? אני כרגע לא זוכר, חוץ מהחרוז, אם למילה שרי, אני חושב שיש לזה משמעות. אני חייב אני לא רואה במילון, אני רואה שרן. לא, אני לא עשיתי את השיעורים שלי. הייתי צריך להסתכל בגלוסר, בספר שלי, שממנו לקחתי את הטקסט, בסוף יש לי גלוסר למילים קשות, אבל לכם אין הספר, טקסטים מספרותי של ביצוע תיאטרלי, שם הדבר. בלי נדר, אני אסתכל, ואם תזכירו לי, אני אנסה להיזכר. בכל אופן, כן, הוא מתייחס לאולם התיאטרון הזה באירוניה, שזהו כאילו ארמון אומנות. שורה הבאה. wo deine Brüder, Schwester, Seides, איפה שהאחים, האחיות והסבים. הסבים זה החרוז לאיידס זיידס. כן. הלאה. ומנר, וייבר, זינון, טטס, ואנשים ונשים ואבות. כן, זה כל הקהל. בנים, זין, בנים ואבות. כן, זה כל הקהל שהיה הולך לתיאטרון לבידור, מפני שזה היה תיאטרון ברמה נמוכה, אבל שימשה לבידור, וככה אוי ואבוי חינכו את הקהל הרחב. הלאה. verweilen sich mit wilde Schmattes. עוטפים את עצמם בסמרטוטים פראיים. רגע, verweilen sich, איך תרגמת? כאילו הם עוטפים את עצמם. מה הם? עוטפים את עצמם, עטופים. לא. sich verweilen זה להתבדר, מבלים, כן? אוקיי. מבלים, mit wilde Schmattes, עם סמרטוטים פראיים. לא הקלטתי את המילה לפני שמטס. מה המילה ביידיש? שמטס בדרך כלל סמרטוטים, אבל כאן אתה מתכוון עם שמטס זה שמטס. אני מבקש את המילה ביידיש. שמטס זה סמרטוטים. לפני שמטס, מה המילה לפני שמטס? וילד. וילד זה פראיים. וילדה. פראיים. וילדה, שמטס. וילדה. אומרים וילדה חייס. זאת אומרת עם סמרטוטים פראיים, זאת אומרת לא תרבותיים.
הגענו עד פה שקראת עוד משהו? ועוד, mit Schmutz und Mist und חזיראי, עם לכלוך ועם מיסט, מה זה מיסט? גם כן סוג של זוהר. מיסט וטראש. טראש. כל המשפחה, כל בני המשפחה מבלים, כן? משמוץ עם לכלוך, עם אשפה. ועם חזיראי. חזיראי. זאת אומרת, דברים לא מתאימים לבני אדם תרבותיים, כמו עניינים של חזיר, לא כשרים. כן? לא כשרים. דוז שימל, אתה רואה את התחב, גנצה תהומן, לגמרי תהומן זה בתהום, זאת אומרת נחות. רגע, תקרא עוד פעם את השורה, דוזוקסט. דוזסט. דוזסט. דוזסט, דוס שימל. אתה רואה את השימל, שימל זה אמרנו כבר שזה תחב, או משהו כזה. תחב, כן. אתה רואה את התחב, אתה רואה את הריקבון, את גידולי הפרא המורעלים, את החומר הלא בריא, כן? גנצה תהומן, תהומן זה כאילו תחתית, בתהום. תהומות שלמים, ההצגה היא כל כך גרועה, שזה תהומות של תחב, של צניחה לא בריאה. הלאה? Du hörst, הטרק זינגט הללויאס, אתה תשמע שטורקי... לא. מאוד חשוב פה שלפועל יהיה הזמן הנכון. Du hörst, זה לא עתיד, זה הווה. אילו היית מתרגם Du wirst hören, זה אתה תשמע. אבל עכשיו אלוהים אומר לדרטונקלר מה שהוא רואה ברגע הזה. Du siehst, אתה רואה. ואז מתחיל... יאיר, תן לי לגמור. אלוהים אומר לו, עכשיו הוא מתאר לו מה שהוא רואה בפועל על הבמה. מה הוא רואה? עד עכשיו הוא לא אמר לו מה הוא רואה. עד עכשיו הוא אמר לו אמוציונלית מה התגובה של דרטונקלר. עכשיו מה הוא רואה? הוא רואה הטרק זינגט הללויאס. הוא רואה טורקי שר מתוך ספר תהילים. Du hörst, אתה שומע. אתה שומע, כן. הטרק זינגט הללויאס ומתקפס גאין גויס. הקופת, וההקפות הולכים, גויים עושים הקפות. איך זה ביידיש השורה הזאת? הקפס גאין גויס. הקופת, כן? גאין גויס. תרגום? שגויים עושים הקפות. לא כתוב גויים. מה כתוב שם? גויס, מה זה גויס? תגיד לי את האותיות, ג' ו' י' עין סמך, אולי זה גויות. לא. נכון, נשים לא יהודיות. כן. טורקים שרים הללויה, נשים לא יהודיות, נא תראה איך שהן לבושות, כן? עושות הקפות, איך עושים הקפות עם ספרי תורה. גויות מחזיקות על היד ספרי תורה. התיאטרון הקלוקל ביידיש, למען הבידור של כל המשפחה. עוד שורה? השורה האחרונה, und machen groß in Mist mein Nomen. ומחן גרויס עושים גדול, in Mist זה בזבל, כאילו שמים את שמי בזבל, כאילו מבזים אותי. משפילים את שמי, עושים את שמי גדול בזבל. כן. מאוד חריף. אני ממש נהנה מהאבסורד של סוג תיאטרון כזה, אבל רבותיי, הוא לא רחוק מלתאר את מה
עוד מעט תראו, דוספינטלאית, כן? בלה, תנסי בגוגל לכתוב דוספינטלאית, ובואי נראה מה נקבל. כי עוד מעט הוא יזכיר את השם של המחזה. יש לך תוצאות? כן, רגע אחד. אני רק מנסה לראות פרימיירה, דוספינטלאית. באיזה שנה כתוב? תיאטרון, אופרטה, רק רגע. זאת אופרטה, זה נכון. זה אפילו לא תיאטרון. עלה לי כאן איזה כמו פלקט כזה, משנת, אני לא מצליחה לראות מאיזה שנה זה. ומה מכריזה הפלקטה? הכרזה מה היא מכריזה? אופרטה עם 2 Akten, 7 Bilder, לויט טמשבסקי. קרשבסקי? לויט? טמשבסקי? תומשבסקי. תומשבסקי, כן. זה המחבר? לא, כתוב לויט. לויט, לפי. הם שמים שם רציני בתיאטרון, אבל כתב את זה מישהו אחר. לויט זה לפי. זאת כדי לתת מכובדות, אבל זו אופרטה. כן? זה אפיש. כמו אפיש. זה אפיש, כן. עוד משהו כתוב? דוספינטלאית, ליפה שמלצר? זהו, זה אולי המחבר, כן? אוקיי. לא, אבל אני לא מוצאת שום דבר על זה, שום אינפורמציה. אוקיי, בסדר. אבל אנחנו כבר הרווחנו זה שיש אפיש, וההגדרה היא אופרטה, זאת אומרת, זה לא תיאטרון ממש, אלא מהסוג הזול. איזה מחזמר? כאילו מחזמר? בדיוק, מין מחזמר, כן? מין מחזמר. תראו, הייתה חוקרת שעמדה לחקור את הסוג הזה של תיאטרון, היא עבדה בכל ישראל, ואני לא אגיד את השם, לצערנו הגדול, היא נטלה את חייה בבית הכרם. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל היא הראשונה שאני יודע, ונדמה לי האחרונה, שרצתה לחקור את הסוג הזה של אופרטות ותיאטרון יידיש. אז אין לנו, עד כמה שאני יודע, עד היום, שום מחקר רציני, עד כמה שאני יודע, שמתאר את הסוג הזה, שהיה מין בידור ליהודים היומיומיים, לכל המשפחה. כן. טוב, כמה זמן נותר? לפני מלחמה זה היה דיפרסיה. The affiche was so important for the cultural life, you know, when you was going in the street, always you going near to the teatron or the operetka, just to see who will be, what will be, was something very important. נכון, וזה בראשית המאה, חבל שאי אפשר לראות את השנה, אבל לא היו לך תוצאות אחרות? לא הצלחתי, אני אנסה אחר כך יותר לחפש יותר ברצינות, כן. כמה זמן נשאר לנו עד 7:30? 4 minutes. 4 דקות. רגע, אבל נשארה עוד שורה אחת בעמוד 86. בבקשה, שורה אחת, כן. לא, עשינו אותה. Und גרויס, in nicht mein Namen. לא, אבל לא קראנו אותה, כן? כן, קראנו אותה, זו השורה האחרונה. תקרא אותה עוד פעם. Und machen groß in nicht mein Namen. נומן. ולהגדיל את שמי של אלוהים. כן.
בתוך הזבל. כן? זאת אומרת, אלוהים כועס מאוד על האופרטות האלה, והוא מדבר אל דרטונקלר, ודרך דרטונקלר, כפרודיה לביאליק, מוסר לנו את הביקורת, כן? על תיאטרון יידיש. כמה עמודים עוד נותרו, העמודים הכפולים? עוד עמוד וחצי. קצת. כמה? עוד עמוד ושליש. עמוד ושליש. אוקיי, אז היום זה יום שני, כן. אני מקווה שנסיים ביום רביעי, אני אתחיל לחשוב איך אנחנו ממשיכים, יש לנו המון טקסטים, אבל אני גם אשמח אם אתם תציעו מתוך הטקסטים, זה אצל שלמה, הוא קיבל מבלה את הטקסטים שצילמנו, נקווה ששלמה תוכל כבר ביום רביעי, כן? להיות איתנו, נראה, אני אולי אכתוב לו מחר, אם יש קומנטר, שאלה, משהו, לא. Komentar, professor. The bank was received the money from the Polish bank? מה את אומרת, אנה? It's 2 weeks already. That I hope you have money on the account. צריך להסתכל. את שלחת נכון. אז אני אסתכל. אולי את יכולה... אבל אנה, את לא קיבלת אישור שזה יתקבל? לא כתבו לך a receipt? No, when I sent, they said to me, my banks, they said to be will be 3, 4, 5 days, depend also of the Israeli banks. So after 1 week, for sure should be in your account, professor. אבל את לא קיבלת תשובה? אני אפסיק את ההקלטה עכשיו, בסדר? אוקיי. כן. אז אנה, את לא קיבלת תשובה? לא.